אומרת הגמרא, אמר רבי פרנס, אמר רבי יוחנן, כל אוכל את התורה עירום, נקבר עירום. אומרת הגמרא, כל בן אדם שאוכל את ספר תורה ללא משפחת של ספר תורה, כשם שאכל ספר תורה עירום, הוא גם נקבר עירום. שואלת הגמרא, עירום זה על גלעדיו. האם ראית אי פעם בן אדם שנקבר עם בגדים? אף פעם לא ראית בן אדם שנקבר עם בגדים. אלא המה, עירום בלא מצוות. אלא אומרת הגמרא שנקבר עירום בלא מצוות. מהבחינה הרוחנית ולא מהבחינה הגשמית. שואלת הגמרא, בלא מצוות על גלעדיו. האם מעלה על דעתך שבגלל העבירה אחת, עכשיו ירדו לו עבירה אחת, או אולי חמורה, ועדיין ירדו לו כל הזכויות שלו? אלא אמר אביי, אומרת הגמרא, שנקבר עירום ולא אותה מצווה. טוב לי תורת פיך מעל פסח. כתוב בתורה, אם בגפו יבוא בגפו יצא, ואם בעל אישה הוא ויצאה אשתו עמו. מפרש היום החיים הקדוש על הפסוק ואומר, ואדם בא לעולם הזה מבחינת אם בגפו יבוא בגפו יצא. אם בגפו יבוא בגפו יצא. שהוא בא, כשם שהאדם בא עירום לגמרי ממצוות לעולם הזה, ככה הוא גם יוצא עירום מהעולם הזה, עירום לגמרי ממצוות. אבל אם האדם עכשיו בא וקנה לו אישה בעולם הזה, מה זה אישה? אישה זו התורה. מאיפה אנחנו יודעים שאישה זו התורה? מאיפה אנחנו יודעים שאישה זו התורה? שנאמר אשת חיל מי ימצא. חיל בגימטריה 48. כנגד 48 קניינים שהתורה נקנית בהם. אז באדם באמת שאומר אור החיים הקדוש באדם, שקנה לו אישה, זה הדבר היחיד שיוצא איתו מהעולם הזה. באדם שקנה לעצמו תורה בעולם הזה, זה הדבר היחיד שעולה איתו בעולם הזה. ממשיכה הגמרא, אמר רבי ינאי לרבי ינאי, בשמי לרבי ינאי רבא, מותר תגלל המטפחת ואל יגלל ספר תורה. אומרת המשנה, וידבר משה את מועדי השם על בני ישראל, שמצוותיו שיהיו קוראים אותן כל אחד ואחד בזמנו. תן רבנן, משה תיקן עם ישראל שיהיו שואלים ודורשים בעניינו של יום הלכות פסח בפסח, הלכות עצרת בעצרת, הלכות חג בחג. אומרת הגמרא, משה תיקן לישראל שלפני כל מועד יעסקו בהלכות אותו מועד. לפני עצרת יעסקו בהלכות עצרת, לפני פסח יעסקו בהלכות פסח, וכן הלאה. כותב הטור באור החיים בסימן תכ"ט ומביא שם לשון הגמרא ומוסיף שואלים דורשים בהלכות הפסח 30 יום ומוסיף 30 יום קודם הפסח. כלומר שבאדם צריך לבוא ב-30 יום קודם חג הפסח, באדם צריך לדרוש ולשאול שאלות ולדרוש תשובות בנושא הלכות הפסח. נשאלת שאלה בעצם, למה דווקא 30 יום? למה היה צריך לומר דווקא 30 יום? למה לא שבוע, שבועיים לפני? היית מתחיל לשאול חודש לפני, חודשיים לפני? אבל למה דווקא חודש לפני? והתשובה היא כזו, במסכת גיטין ישנה שאלה. ואליו שאמר לאשתו, הרי זה גיטך, ובלבד שלא חזרתי עד לאחר השבת. כלומר, בא ואמר לו, אני רוצה זמן לחשוב עם עצמי, אני רוצה ללכת אני הולך שבת, אני הולך. אם אני חוזר לפני השבת, אני מבטל את הגט. אם אני חוזר לאחר השבת, את מגורשת, הגט עובד. והוא חזר מתי? ביום שני, אחרי השבת. האם מגיעים לגורשת או לא? התשובה היא כזו, התשובה היא שהאישה הזאת לא תהיה מגורשת. וזאת משום שבאמת ידוע שקדושת השבת חלה 3 ימים לפני השבת ו3 ימים לאחר השבת. 3 ימים לפני השבת ו3 ימים לאחר השבת.
לכן זה תופס וזה לא, והאישה לא תיקרא מגורשת. וממשיכה שם הגמרא ושואלת, ואדם שאמר לאשתו, הרי נגיתך ובלבד שלא חזרתי עד לאחר המועד. אז שואלת הגמרא, והוא חזר עכשיו והיום שבועיים אחרי המועד. אז האם היא תהיה מגורשת או לא תהיה מגורשת? אומרת הגמרא, אישה זו לא תהיה מגורשת. למה? משום שקדושת המועד חלה עליו 30 יום לפני ו30 יום אחרי. אז כל עוד אתה בתוך ה-30 יום האלה, אז אתה עדיין האישה לא תיקרא מגורשת. במידה והוא חזר והוא רוצה לבטל את הגט, האישה הזו לא תהיה מגורשת. וזה גם מסביר למה פסח שני הוא לא 8 ימים אחרי, הוא לא 8 ימים אחרי הפסח, אלא הוא חודש שלם אחרי הפסח, משום שאין מלכות נוגעת בחברתה, שלא מערבבים את קדושה בקדושה. שהיו צריכים להמתין עד שעברו 30 יום של קדושת, שהיו צריכים להמתין עד שעברו 30 יום של קדושת פסח ראשון, ורק אז יוכלו לעשות פסח שני, שהקדושה תהיה חדשה, שיהיה לו קדושה חדשה. שואלת הגמרא, נשאלת שאלה, למה מרן העתיק את לשונו של הטור? שמרן העתיק את לשונו של הטור וכתב, אבל הוא שינה במעט. הוא כתב ככה, שואלים בהלכות הפסח 30 יום קודם הלכות הפסח, והוא הכתיר את המילה דורשים בהלכות הפסח. נשאלת שאלה, אם אתה כבר רוצה עכשיו להעתיק את לשונו, להביא את לשונו, אם אתה רוצה כבר להביא את לשונו של הטור, אז למה אתה מכתיר את המילה דורשים? מה העניין שהכתרת את המילה דורשים? אז התשובה היא כזו, יש הלכה בנושא תלמוד תורה, בהלכות תלמוד תורה, שבאדם עכשיו לומד הלכות שבת. האם יהיה מותר לו לשאול עכשיו שאלות בעניין עצרת, בעניין פסח? שאלות שלא מן השיעור, שלא בנושא שלהם. אז אומרת הגמרא, ההלכה תהיה שאסור לשאול את השאלה שאלה מנושא השיעור. למה? שאם אתה יכול פתאום להתקיף את הרב באיזה שאלה, הרב לא בטוח שהוא בקיא בהלכות פסח, יכול להיות שהוא בקיא עכשיו בהלכות שבת, בהלכות פסח הוא עדיין לא למד. אז יכול להיות שיהיה כאן הלבעת פנים. ויותר מכך, גם שאלה שקשורה לשיעור, עדיין אתה לא תוכל לשאול כמה שעות תרצה, אלא חכמים הגבילו אותך והתיבו לך לשאול 3 שאלות. למה? משום שלא יהיה ביטול תורה. אבל הטור סובר שלמה כתב הטור שואלים ודורשים בהלכות הפסח 30 יום קודם לפסח, משום שבאמת ב-30 יום קודם לפסח, גם בשיעור של הלכות שבת, בשיעור של הלכות, כל שיעור שיש, גם אם הוא לא קשור לנושא של הלכות פסח, עדיין יהיה מותר לך לשאול ולדרוש תשובה בנושא הלכות הפסח, אף על פי שזה לא באותו שיעור. למה? משום שהלכות הפסח רחבים מאוד וצריך ללמוד את כולם, ולכן מותר לך לשאול. לעומת זאת הטור, לעומת זאת המרן לא מסכים עם לשונו לא מסכים עם הטור, לכן הוא שינה, כתב, מה הוא כתב? כתב רק שואלים בהלכות הפסח. לשאול מותר, אבל לדרוש תשובה בנושא של הלכות פסח בזמן שזה לא שהשיעור לא קשור, את זה כבר אני לא מתאים. אתם רוצים לשאול, תשאלו, אבל לא בעניין אחר מהשיעור. אז רן קונה העיר וסליק עלה מסכת מגילה. שלום על ישראל